יצירת מחברת כיתה. זהו המסך הראשי של קלאס נוטבוק. באמצעותו נוכל לבצע מספר דברים. ניתן לנהל מחברות. ניתן להוסיף ולהסיר מורים ממחברות כיתה קיימות. ניתן ליצור מחברת כיתה חדשה. וניתן להוסיף ולהסיר תלמידים ממחברות קיימות. כעת נלמד כיצד ליצור מחברת כיתה חדשה. תחילה יש ללחוץ על צור מחברת כיתה. יש לרשום את שם הכיתה או כותרת המחברת בשורה המיועדת לכך. לאחר מכן יש ללחוץ על הבא. כברירת מחדל, המחברת מכילה בתוכה שלושה אזורים. שטח שיתוף פעולה. מורה יכול לערוך את התוכן ותלמיד יכול לערוך את התוכן. ספריית התוכן מאפשרת פרסום חומרי קורס לתלמידים. המורה יכול לערוך את התוכן והתלמידים יכולים להציג את התוכן. מחברות התלמידים, שטח פרטי לכל תלמיד. המורה יכול לערוך את התוכן במחברות הפרטיות של התלמידים והתלמידים יוכלו לערוך את התוכן אך לא יוכלו להציג מחברות של תלמידים אחרים. יש ללחוץ על השלב הבא בכדי להתקדם בתהליך. אם נרצה, נוכל לתת הרשאה לשימוש במחברת למורים נוספים כבר בשלב יצירת המחברת, אך ניתן לעשות זאת גם בשלב מאוחר יותר. בכדי להמשיך בתהליך, יש ללחוץ על הבא. כעת נוסיף את התלמידים למחברת. יש להקליד את שמות התלמידים בשורה המיועדת לכך. לסיום, יש ללחוץ על הבא. אנו ממש לקראת סיום. בשלב זה נבדוק שכל המקטעים הנחוצים במחברת הכיתה מופיעים. ניתן להוסיף מקטע מותאם אישית במקרה הצורך על ידי לחיצה על הוסף. לאחר סיום ועריכת המקטעים יש ללחוץ על הבא. בכדי לראות תצוגה מקדימה של מחברת המורה, לחץ על קישור מחברת של מורה בראש העמוד. כדי לראות תצוגה מקדימה של מחברות התלמיד, לחץ על הקישור מחברת של תלמיד. לסיום התהליך, יש ללחוץ על כפתור הצור בתחתית העמוד. כעת נמתין מספר דקות ליצירת המחברת. זהו, המחברת נוצרה בהצלחה. ניתן לפתוח את המחברת ביישומון או בגרסה המקומי. לפתיחת המחברת במחשב המקומי נלחץ על פתח ב-OneNote. בכדי להשתמש בגרסת האונליין נלחץ על פתיחת המחברת בדפדפן האינטרנט OneNote Online. להתקנת תוספות מחברת כיתה על המחשב המקומי יש ללחוץ כאן.